מיכאל דושינסקי, פרק תש"פ, רביעי, פרשת ואתחנן, עשרת הדיברות בטעם העליון כפי שאנו נוהגים, גם בשבת רגילה, כי זאת ההזדמנות היחידה לקרוא את זה בטעם עליון בציבור. רביעי of פרשת ואתחנן, in which we have the Ten Commandments, and we read it in the טעם עליון, in the upper trop. ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר עליהם שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דובר באוזניכם היום ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם אדוני אלוהינו קראת עמנו ברית בחורב לא את אבותינו קראת אדוני את הברית הזאת כי איתנו אנחנו אלה פה היום כולנו חיים פנים בפנים דיבר אדוני עמכם בהר מתוך האש אנוכי עומד בין אדוני וביניכם בעת ההיא להגיד לכם את דבר אדוני כי יראיתם מפני האש ולא עליתם בהר לאמור אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי לא תעשה לך פסל כל תמונה אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ לא תשתחווה להם ולא תעובדם כי אנוכי אדוני אלוהיך אל קנה פוקד עוון אבות על בנים ועל שלשים ועל רביעים לשונאי ועושה חסד לאלפים לאוהביי ולשומרי מצוותיי לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא, שמור את יום השבת לקדשו כאשר ציווך אדוני אלוהיך. ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך ושורך וחמורך וכל בהמתך וגרך אשר בשעריך למען ינוח עבדך ואמתך כמוך וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים ויוציאך אדוני אלוהיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה על כן צבחה אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת כבד את אביך ואת אמך כאשר צבחה אדוני אלוהיך למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך לא תרצח ולא תנאף ולא תגנוב ולא תענה ורעך עד שב ולא תחמוד אשת רעך
ולא תתאווה בית רעך. שדהו ועבדו ועמתו, שורו וחמורו, וכל אשר לרעך.